שלום לכל הצופים, קבלו את אח שלי יהונתן, תגיד שלום. ובן דוד שלי בניה, שלום. אנחנו כאן בדרך אל הבית של סבתא שלי, דרך הנתיב הימני ייצמד לימין. סעודת יתרו. אנחנו כאן נמשיך להתקדם ולהתקדם, אבל בינתיים ייצמד לימין אל רמת שלמה. אנחנו בממתקים, כי יש לנו בכיסים מלא ממתקים. אנחנו הולכים להיות עשירי ממתקים. באמצעות שני הנתיבים השמאליים פני שמאלה אל רמת שלמה. יש לנו כאן את בניה, שלום, ואת יהונתן. יהונתן, תגיד שלום. סוכריה! שלום. אנחנו נצא להפסקה שנייה ונחזור. 3, 2. אנחנו הולכים להתקדם לבית של סבתא. בעוד 400 מטרים. בכיכר צא ביציאה השנייה אל הרב ברוק. אנחנו הולכים לעשות את זה ולהגיע לשיא הממתקים הגדול ביקום. נמשיך בסרטון הבא שלנו. תזכרו, להירשם כאן בערוץ. בניה, יהונתן ואיתן. או שזה יהיה איתן, יהונתן ובניה. ביי!